אני בהבנה שלי שזה אוקיי שאני קורא את מה שאתה את התורה כביכול שלך אז חלק מהדברים אחד היסודות זה לשאול האם זה אפשרי או אם זה מחויב זה שתי שאלות שאני שואל נניח עכשיו שאני שואל את עצמי בדקתי את עצמי שאני שואל את המילה מחויב אז בשביל לענות על השאלה אז אני חייב את הזיכרון אין לי שום דבר נשען עליו, אני חייב נשען על ידע. כשאנחנו נזכרנו, אני נשען על עובדות מתות, על דברים שקרו בעבר, ואני משווה אותם למה שעכשיו. אז זאת אומרת שאם אני מנסה להשוות משהו שהוא כבר לא קיים, למשהו שהוא עכשווי, מבחינתי יש פה בעיה מסוימת. אז איך אני יכול לדעת לך מה זה מחויב? אוקיי, אז מה אתה אומר? אני אומר שאי אפשר לדעת מה זה מחויב. אוקיי, אז מה זה אומר? זה אומר שיש פה בעיה. מה, בוא נתחיל מהתחלה, מה? קודם כל זה אומר שהכל אפשרי. אוקיי. כל דבר אתה בודק האם הוא אפשרי או כל דבר, הכל אפשרי, וזה כן מחויב, שהכל אפשרי. אוקיי, אז מה השאלה? אז השאלה, בשביל מה, אם אני משתמש, אז מה התרגיל הזה פה? מה, זה מחויב לא מחויב? אבל הנה, כבר מצאת הכל אפשרי, חוץ מזה, רק הדבר היחיד שמחויב זה להבין שהכל מחויב. לא, אבל כשאתה מלמד להשתמש בדבר הזה, בתור כלי, נניח עכשיו קורא לי משהו, אז אני שואל את עצמי, האם זה מחויב? אני, אין לי את הדבר הזה בזיכרון, אז זה לא מחויב. יש לי את הדבר הזה בזיכרון, אז זה כן מחויב. אז לא רק בזיכרון, מה הכוונה? כואב לי הלב. אני שואל את עצמי אם זה מחויב עכשיו, שזה מה שקורה לי עכשיו. אוקיי, תקשיב. השאלה של מחויב ואפשרי, כן? היא כדי למקם את האינפורמציה ביחס למוחלטות. אוקיי? למקם את האינפורמציה ביחס למוחלטות. שהיא כלום, אוקיי? זאת אומרת לדוגמה, נגיד לדוגמה שולחן, נגיד אני יודע שיש שולחן, אני יודע שעל השולחן יש פירות, אני יודע שהפירות טובים, דוגמה נכון? עכשיו, האינפורמציה הזאת, ריכוז, האינפורמציה הזאת צריך לדרג אותה, מה מחויב ומה אפשרי, תסתכל, זה שיש שולחן, נגיד לדוגמה, יש שולחן ואני רוצה את התפוח, נגיד דוגמה. עכשיו, לכאורה, זה נשמע אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. למה? כי מה יותר מחויב ומה יותר אפשרי? תסתכל לדוגמה, יש שולחן, ועל השולחן יש אוכל שאני רוצה אותו. לדוגמה, עכשיו, כשאתה אומר את זה, אתה אומר את זה כאותו משפט, באותו עוצמה. אבל בדירוג, בדירוג החווייתי זה לא אותו עוצמה. כי יש שולחן, זה יותר מחויב מזה שאתה רוצה אותו. את ה... כי אתה מבין? ואיך אתה יודע את זה? אתה בודק. איך אני בודק את זה? אתה בודק איך אני יודע שיש שולחן, דרך החושים. נכון. איך אני יודע שאני רוצה שזה טוב המזון? לא יודע. לא, לא אמרת טוב, אמרת אני רוצה תפוח. לא, דוגמה שאני נגיד רוצה אותו. כי רוצה אותו זה כבר סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי. לא, אני מנסה לומר שכשיש לך אינפורמציה בראש, נגיד, הוא שונא אותי והוא קילל אותי. כן. נגיד, הוא קילל אותי זה עובדה, הוא שונא אותי זה פחות עובדה. זה פרשנות. לא, זה יותר, לא, אולי זה עובדה, אבל זה פחות הוא קילל אותי עובדה. זה עובדה, הוא שונא אותי זה פרשנות. כן, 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 אבל אני אומר, במדרג מחויב שהפרשנות יותר מחויב שהוא קילל אותי מאשר שהוא שונא אותי. כשאתה מקבל את האינפורמציה, שיש לך אינפורמציה בראש, יש לך מחשבות. תגידו לי, מה נסגר לכם שם? אתם רוצים עוד הפסקה? לא. תגיד כן, תגיד. אל תגיד אני רוצה עוד הפסקה, תגיד אני ממשיך את ההפסקה. אז אתם מסיחים את דעתנו, גם אלוהים יש לו הפסקות הדעת. בבקשה. צריך להיות עצור קצת, לא? טוב, אז אני אומר כזה דבר. הבדיקה של מחויב ואפשרי נועדה כדי למקם אותך מהכלום עד האינפורמציה. אז למה? רגע, דבר אמרתי. כן. כשאתה אומר האם זה מחויב, זה בעצם לוקח כלום, נגיד זה מחויב 20% ביחס לכלום, זה מחויב 30% ביחס לכלום. אז למה זה שהוא קילל אותי? תראה, באופן מוחלט, בוא נחלט. נתת דוגמה, הוא קילל אותי. תן לי לסדר לך סדר בראש. באופן מוחלט, שום דבר לא מחויב. מה מחויב? כלום. אוקיי, שום דבר לא מחויב. אתה לא יכול להתבטוח בשום דבר ב-100%, ולכן שום דבר לא מחויב. עכשיו, מה הדבר המחויב, הכי מחויב ביחס לכלום? כאילו, הכי מחויב זה כלום. מה אתה בטוח ב-100%?
כלום. אוקיי? אוקיי. מה אתה בטוח ב-99%? שיש הבדל בין יש לאין. שיש הבדל בין כלום למשהו. תבין איך זה עובד? ב-100% לא בטוח, אני בטוח בכלום. או לא בטוח בכלום, אני בטוח בכלום, אותו דבר. ב-99% אני בטוח שיש הבדל בין יש לאין. אבל מסתבר שמה שאני בטוח יותר, אחר כך זה כבר שכל. אחר כך זה חושים, אחר כך זה ידיעות חיצוניות. אתה מבין? זה ככה הולך, אחר כך זה נחלש ברמת המחויבות. זאת אומרת שאין מחויב, יש יותר מחויב ופחות מחויב, אבל אין מחויב. המחויב, אילם, יש מחויב. לא, סליחה, אתה צודק, אין מחויב. דהיינו, המחויב הוא אין. להגיד אין מחויב זה בעצם להגיד מה שמחויב זה כלום. להגיד אין מחויב זה בעצם להגיד המחויב הוא כלום. אתה מבין שזה אותו משפט? אם אין מחויב, אז המחויב הוא כלום. אבל בעין, אתה אומר שבכלום יש גם יש, אז יש פה בעיה, כי... אל תסתכל. העין יותר קרוב לזה. אתה מוכן לא לעבור נושא? עכשיו עבר את הנושא. אנחנו מדברים על המחויב האפשרי עכשיו. אנחנו מדברים על המחויב. והאפשרי. אוקיי. על מה מטרת השאלה, האם זה מחויב והאם זה אפשרי? זה כדי תמיד לבקר אותך ביחס לכלום. אני רוצה לקחת את התורה הזאת ולהפוך אותה לפרקטיקה יום יום. ואז אני שואל את עצמי על משהו, האם הוא מחויב. ואני שואל את עצמי את המנגנון של התהליך שאני שואל את השאלה, אני אומר שאני חייב ללכת לזיכרון. נו, אז מה הבעיה בזה? אתה לא חייב ללכת לזיכרון, מה אני קשור עכשיו לזיכרון? מה אתה רוצה? קודם כל, אל תשאל האם זה מחויב, תשאל עד כמה זה מחויב. אוקיי. אתה יכול לשאול על הזיכרון גם כן. אתה שואל, האם זה מחויב? אז כאילו שמחויב שזה... האם זה מחויב? הבנתי. לא, לא. עד כמה זה מחויב? עד כמה זה מחויב? תראה, זה מחויב גם אם משהו הוא אפשרי, זו להגיד על משהו שהוא אפשרי, זה בעצם להגיד שהוא מחויב בדרגה מאוד נמוכה. נכון? לא, זה להגיד על משהו שהוא מחויב. אתה אומר על משהו שהוא אפשרי, זה להגיד שהוא מחויב כאפשרות. מחויב, מחויב כאפשרות. אז אמרתי, תשאל עד כמה זה מחויב. מחויב שזה ככה, או מחויב שיש אפשרות שזה ככה, או האם אני יודע את זה באמצעות החושים, האם אני יודע את זה באמצעות החושים פלוס השכל. דוגמה, נגיד, בן אדם אומר, אני, יש לי מפלצות בבית. עכשיו, איך אתה יודע? יכול להיות אני ראיתי אותם, יכול להיות אני הרגשתי אותם, יכול להיות אני גם ראיתי וגם הרגשתי, יכול להיות רק סיפרו לי, יכול להיות רובי, יכול להיות, מה זה אומר, מה זאת אומרת, איך אני יודע שיש מפלצות, למי עשה, אז הוא אומר, אז מי עשה את הפיצוץ בצנרת בשבוע שעבר, יש לי הוכחה, אני ראיתי במו עיניים פיצוץ בצנרת, אתה יודע שיש פה שולחן, נכון, אבל מה שאני בא להגיד, שאתה מדרג את הדבר ביחס להאם אתה מדמיין אותם, האם אתה ראית אותם, האם אתה ראית ושמעת, האם אתה דיברת איתם או רק ראית ושמעת, ואומרתי, אני ראיתי ושמעתי אותו, אבל דיברת איתו? האם הוא ענה לך? אז אם אתה חווה את זה בתחושה שלך, בהרגשה, אז איך אתה מתייחס לזה? אני רק אומר שהשאלה... אני לא ראיתי, אני חש. בסדר, אבל אני אומר שהשאלה האם זה מחויב, או עד כמה זה מחויב, נותנת לך את האופציה להסתכל על כל מבחוץ ששום דבר לא מחויב. כשאתה בודק מאיפה נובע הכוח של הידיעה, אתה בסוף מגיע לראשון של יש הבדל בין מה שיש למה שאין. אוקיי. דוגמה, יש שולחן? כן. יש שולחן. אולי אין. אולי אין, לך תדע. גם אולי אין. אוקיי, עכשיו, מה אתה בטוח? שאו שיש או שאין. כאילו, אם יש או אין, עוד אפשר להטיל ספק. אפשר גם יש וגם אין? בו זמנית, באותו מקום, באותו זמן, אי אפשר. לא אפשר. את יכולה לדמיין שיש ואין? מחויב שאפשר? יפה, יפה, זאת התשובה, זאת התשובה. מה יותר בטוח לך? שיש שולחן? תראי, יש פה שולחן? כן. נניח, באופן יחסי שולחן? כן. האם, אוקיי, עכשיו, בטוחה בזה? כן. עכשיו, האם את בטוחה, עכשיו אני אומר לך, אולי אין? אולי אין, אולי אני מדמיינת. עכשיו, אבל אם אני אגיד לך, את יודעת, אני אומר שגם יש שולחן וגם אין שולחן בו זמנית. אני אקצין. אני אומר שגם רק יש שולחן, וגם רק אין שולחן בו זמנית. את יכולה להבין את זה? אני מתקשר להרצאה על היקומים המקבילים.
לא, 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 לא ביקום מקבילים, באותו יקום, באותו אחד. אם אני יכולה להבין את זה? כן, כן, לא, לא ביקום מקבילים, אני כאילו מקצין את הקונטרסט. באותו יקום, באותו יקום, פה, פה, ביקום שלנו, הזה, תראי, ממך יש רק אחד. אבל ביקום שבו יש רק אותך, באותו יקום יש, גם יש רק שולחן וגם רק אין שולחן. באותו יקום שבו את נמצאת. בגלל שאמרת את המילה גם? לא, אני מקצין, אני אומר לה, אז אני שואל, אם לא היית אומר רק שולחן. אז אפשר להבין, תראה, יותר קל להבין שיש שולחן או שאין שולחן, מאשר להבין שגם רק יש ושגם רק אין. לא ביקום מקבילי, ביקום שלנו. קשה לי להבין אם אני לא הולכת להתחכמות של מה זה שולחן, תגדיר שולחן, אולי זה רק... לא, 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 שולחן פירושו שולחן. ואני טוען שכרגע גם רק יש שולחן, מה שאנחנו מתכוונים, וגם רק אין שולחן, מה שאנחנו מתכוונים. כי אם אתה מפרק את השולחן לגורמים, מה זה שם? אני לא מצליחה להבין. יפה, אז מה את בטוחה יותר? שיש שולחן, או... שאין אפשרות שאו שיש או שאין. זה יותר... יותר... אני לא מבין שיש שולחן. לא, כאילו, תסתכלי. אני בטוח שיש שולחן, פירושו אני בטוח בשני דברים. אני גם בטוח שלא יכול להיות שיש ואין, ואני גם בטוח שיש. אוקיי. להגיד יש שולחן, פירושו תקשיב. או שיש או שאין, וכרגע יש. אבל במה אתה בטוח? במה את בטוחה יותר? בזה שיש, או בזה שאו שיש או שאין? בזה שאו שיש או שאין. יפה. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, כל הדברים בעולם שאת אומרת יש או אין, נגיד, יש לי כעס, אני אוהבת, אני פה, עכשיו שמש, לא יודע מה, משהו, זה תמיד יש פה שניים. אחד, או שיש שמש או שאין שמש, ואני אומרת שיש. או שאני אוהבת או שאני שונאת, וכרגע אני אוהבת. אבל יש תמיד את הנחת היסוד שאומרת, לא יכול להיות שאני רק שונאת ורק אוהבת. בו זמנית. לא יכול להיות שה-50% שאני שונאת, באותו 50% אני אוהבת. זה לא יכול להיות. שאני 100% אוהבת. כן, אז את יכולה להגיד, יכול להיות שאני 50% אוהבת ו-50% שונאת. אבל ב-50% שאני שונאת, שם אני רק שונאת. אבל זאת אומרת, את אומרת, תראה, לא יכול להיות שב-50% שאני שונאת, באותו 50% אני רק אוהבת וגם רק שונאת. זה לא יכול להיות. אחד נתק אותו בחשמל. אחרת זה... אני שתחיל להציק לנו. עכשיו, אז מה שאני אומר, שאם בן אדם מספיק כנה וישר עם עצמו, אז כשהוא רואה את העולם, יש שולחן, אני אוהב, אמרו לי לא יודע מה, אז הוא תמיד רואה את מה שיש לפני המחשבה של יש או אין, לפני המחשבה שאומרת יש, כעס, אין כעס, יש אהבה, אין אהבה, לפני המחשבה הזאת, יש את המחשבה שאומרת, או שיש או שאין. ואז אם אתה רואה את זה, אתה שואל, והאם זה עצמו מחויב? האם באמת מחויב שאו שיש או שאין? אולי גם רק יש, גם רק אין. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל אתה אומר, אבל מה, איך יכול להיות גם רק יש, גם רק אין? זה לא. הגיוני. אז אתה אומר, אולי גם, כאילו כדי להבין שגם רק יש וגם רק אין, אתה צריך... להשתגע. כאילו, זה עבר את רף. גם הוא שאומר שיש מפלצות, הוא אומר שיש, ואת אומרת שאין. אבל עוד לא פגש משוגע שאומר, תקשיבי, גם רק יש מפלצות וגם רק יש מפלצות. מה אתה אומר בכלל? מה, לא מבינה מה אתה אומר? אחד אומר, אני מבין שיש מפלצות. עושים לו טיפול. אחד אומר, אני חושב שאין מפלצות. עושים לו טיפול. אבל אחד אומר... אתה אומר, לא, את לא מבינה מה הוא אומר בכלל, את לא מבינה. לא, הוא אומר לך, תקשיבי, אני לא יודע מה לעשות עם המפלצות. אמר לך, רגע, יש לך מפלצות? אומר לך, גם רק יש וגם רק אין. את אומרת לו, מתי? הוא אומר לך, באותו שעה, בשעה 8 אתמול בערב, גם רק היו וגם רק לא היו. את עוד לא מבינה מה הוא אומר בכלל. כאילו, מה אתה לא מבינה? היו או לא היו? אתה יכול להבין את זה? אתה מדבר על רמת הפוטנציאל? אני אומר שמשוגע כזה, לא, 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 בפועל, בממשי. לא, לא, אתה אומר, היה אפשרות שיהיה, והיה אפשרות שלא יהיה. לא, לא, אני מדבר אותך לא מזה, אני אומר, הבן אדם אומר לך, יש ואין פה זמנית. זאת אומרת, אתה, מה שאתה אני מנסה להביא, זאת אומרת, אני עכשיו רואה את המחשבה הזאת, שאומרת שיש או אין.
אתה רואה את המחשבה, אתה כרגע רואה מחשבה נוספת. אני נמצא לפני המחשבה הזאת. אתה נמצא לפני המחשבה, אבל שם יש עוד מחשבה. זאת אומרת, או שיש, או שאין. לא, זה המחשבה אחרי. זאת אומרת, יש מחשבה שאומרת או שיש, או שאין שולחן. יש מחשבה. אתה רואה את המחשבה הזאת. לא. אז בפועל, זה אותו רגע. לא, כרגע, יש מחשבה ראשונה שאומרת או שיש או שאין, ומחשבה שנייה שאומרת יש, או אין. ואני נמצא במחשבה הזאת. תקשיב. עכשיו, אתה פה, איתנו, במפגש. כן. יפה, עכשיו יש לך מחשבה שאומרת, או שאני במפגש, או שאני בים, איפה אני? פה. כן. ולא בים. כן. אבל יש לפני כן מחשבה שאומרת, תראה, לא יכול להיות שאני גם פה וגם בים. זה, עזוב, זה לא שגיע אותי. אולי עכשיו פה זה ים. כן, אולי אני בים, אבל לא יכול להיות שאני גם בים וגם במפגש. תחליט, אני בים. עצם המחשבה הזאת היא התשובה? עצם המחשבה הזאת... לא, רגע, חכה תשובה. יש מחשבה שאומרת שלא יכול להיות שאני כאן גם פה וגם בים? אני אומר שאתה יכול לקחת עוד צעד אחד אחורה, ולהבין שאפילו הנחת היסוד הבסיסית שאומרת שלא יכול להיות שרק זה וגם רק ההפך, גם זה עצמו רק השערה. גם הדבר שאתה הכי בטוח בו, שלא יכול להיות שאני גם רק אוהבת וגם רק שונאת. לא יכול להיות שגם רק רע לי ואני גם רק רוצה את זה. מה, אני רוצה את זה שרע לי? איך זה יכול להיות שאני רוצה את זה שרע לי? או שאני רוצה את זה, או שרע לי. תחליט, רע לי או אני רוצה את זה, איך יכול להיות? תתפלא, יכול להיות שאת גם רק רוצה את זה וגם רק רע לך מזה. אבל זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. והמוחלט זה המקום שבו עכשיו, האם בן אדם יכול להיות בטוח באופן מוחלט שגם רק יש וגם רק... תראי, מה את יותר בטוחה? שיש שולחן או או שיש או ש... מה את יותר בטוחה? או שיש או שאין, זה יותר בסיסי. יפה. עכשיו, האם את בטוחה באופן מוחלט ב-100% או שיש או שאין? כן. בראש שלי, כן. יפה, זאת התשובה. בתפיסה האנושית שלי... שאומרת שלא יכול להיות שגם יהיה, גם רק יש וגם רק אין, בתפיסה הזאת אני בטוחה שאו שיש או שאין, ועכשיו יכול להיות שיש ויכול להיות שאין, ואני חושבת יותר שיש מאשר שאין. אבל אם את לוקחת עוד צעד אחד אחורה, אז את מבינה, רגע, אבל זה שאני בטוחה שאו רק יש או רק אין, זה עצמו סובייקטיבי. ואם את מבינה את זה, זה בעצם מוציא אותך מהשכל, כי אז כבר הכל יכול להיות. קשה לי כמובן להבין את זה, אז יכול קראת אותי לזה? שיכול להיות ש... אני מסביר לך איך את מתקרבת לזה. וזה הכל עם אותו שכל. אני מסביר לך איך את מתקרבת לזה. מסתכלת פנימה. יש לך בראש מחשבה שאומרת יש פה שולחן. נכון? יש פה שתי מחשבות מאחור, שתי הנחות יסוד. אחד, שיש שולחן ולא אין. שתיים, שאו שיש או שאין. יפה. עכשיו, מה זה אומר שמה יש... עכשיו, מה ההיפוך של יש שולחן? אין שולחן. לא, ההיפוך המוחלט זה גם... לא, ביחסי. לא, שאני ביחסי. ההיפוך של יש שולחן, זה אין שולחן. ברמה הזאת, הוא יכול להגיד לך אין שולחן. הוא יגיד לך, אני לא רואה את השולחן. את תגידי, רואה או אני לא רואה? זה אותו צד גם. זה אותו צד של... לא, הם מסכימים על השולחן. נכון. אבל אם אנחנו הולכים רמה אחת פנימה, תראה, שנינו מסכימים שאו שיש או שאין. אתה אומר שיש, אני אומר שאין. דוגמה, עכשיו. אבל יש... עוד אחד אחורה, או שיש או שאין, אז מה ההיפוך שלו? רק יש, רק אין. או שגם, אולי, לא, אני אסמך לך את זה יותר, אולי רק יש, ורק אין, וגם רק יש, וגם רק אין בו זמנית. בכלל לא נתפס. אוקיי, אבל אם את מצליחה, אם את, תקשיבי, אם כשהמחשבה עוברת, אני אתן לך דוגמה. נגיד, שאת פוגשת מישהו, נגיד מישהו, ואת אומרת, הוא אוהב אותי. נגיד, אם בראש כשעובר לך המחשבה, הוא אוהב אותי, עובר לך מחשבה נוספת שאומרת, אני חווה שהוא אוהב אותי, או נגיד לדוגמה, איזה טיפש הוא? אני חושבת שהוא טיפש, אוקיי? אם את רואה את תמיד את הרגע, איך הגעתי לזה שהוא טיפש? כאילו לפני הוא טיפש, יש אני מניחה הנחות מסוימות, ולפיהם אני מניחה שהוא טיפש. אז אני מניחה שעוד, אז המחשבה היא, רגע, אני מניחה שאו שהוא טיפש או שהוא חכם, ואז אני מניחה שהוא טיפש. לא, רגע, חכי, כי אני מנסה להוביל למקום אחר. את אמרת, תקרב אותי, נכון? אוקיי. את רוצה שאני אקרב אותך ואביא אותך למקום, שאת יכולה לחוות שגם רק יש וגם רק אין.
שימי לב, לא אמרתי שתחווי, אמרתי שאת יכולה לחוות. את תחליטי מה בא לחוות. אוקיי, תרגזי, את מבינה? לא אמרתי שבסוף תחווי, אמרתי שבסוף תוכלי לחוות. תוכלי לחוות שאו שיש או שאין, ותוכלי לחוות שאין הבדל בין שלהם. עכשיו, איך עושים את זה? אז אני מסביר. לדוגמה, את רואה מישהו, את אומרת, הוא טיפש. נגיד, קודם להגיד, הוא טיפש, תפתחי את המודעות, זה לא הוא טיפש, זה אני חושבת שהוא טיפש, על סמך הנחות יסוד מסוימות. במקום להגיד איזה חולצה יפה, תגידי, אני חושבת שהחולצה יפה לפי הנחות יסוד מסוימות. עכשיו, אם את תעשי את זה, אז בסוף, אז עכשיו, בינתיים, טיפש ויפה, זה פירושים, אוקיי? אבל אם את תעשי את זה, זה הביא אותך למצב שכשתראי שולחן, את לא תגידי, הנה שולחן, זה החושים שלי משדרים לי משהו וגורמים לי לחשוב שיש שולחן. אומרת, תראי, את נראית לי בחורה שמודעת לעצמה, נכון? ככה נראה לי, נכון? יותר מדי, לא? יותר מדי, כאילו. מה זה אומר? לא מודעת לעצמה. היא מודעת לעצמה, אבל לא יודעת מה זה מודע לעצמה. לא, אני יודעת מה זה בשבילי, לא פחות. עכשיו, עכשיו, מודעת לעצמך. את לא בחורה שטחית. את בחורה שכשאת נגיד... מישהו אומר לך משהו שהוא יפה, את יודעת שזה רק סובייקטיבי וזה רק פירוש וזה לא מחויב, מודעת לעצמה. יפה. עכשיו אני אומר את המודעות הזאת, את הרף, להעלות אותו. אבל כשאת רואה שולחן, את אומרת, יש שולחן, יש קיר, יש שמש. זה יש. את לא, את לא, את לא אומרת, לא, תראה, אולי יש, אולי רק אני חושבת שיש. נכון? נגיד לדוגמה, נגיד שאת זוכרת שאת, נגיד את מגיעה לבית שלך ואת אומרת פה אני גרה. נגיד שאת מגיעה לבית שלך ואת אומרת פה אני גרה. את אומרת פה אני גרה. את לא אומרת, נראה לי, את לא אומרת עכשיו נראה לי שפה אני גרה. היו מלא אנשים שקוראים, היו מלא אנשים שקוראים, שאמר פה אני גרה, וחזור לבית של השכן, והוא כבר ישן במיטה. אמר פה אני גרה, מה אתה רוצה? אמרו לו, לא, לא, אתה לא גר פה, אתה גר שם. לדוגמה, נגיד... אבל הרבה אנשים שחשבו שאני גר פה ומתכנסו גם לבית שלי. גם. ולגבות הפלאזה. עכשיו אני אתן עכשיו עוד דבר, לדוגמה, נגיד שאת פוגשת את אמא שלך. אז מה זאת אומרת? זאת אמא שלי. אבל את לא אומרת, דוגמה, נגיד שאת אומרת החולצה יפה, נגיד לדוגמה, נגיד שאת רואה את אמא שלך עם חולצה יפה, אז את אומרת, זאת אמא שלי ואיזה חולצה, את אומרת, לאלן אמא, איזה חולצה יפה את לובשת עכשיו? שאת אומרת את המילה חולצה יפה, את זוכרת שזה סובייקטיבי. אבל כשאת אומרת אמא, את לא זוכרת שזה סובייקטיבי. את אומרת, תראה, זה שאמא שלי זה ודאי. זה שהחולצה יפה, זה סובייקטיבי. נכון? אבל אם את תהיה יותר מודעת לעצמך, אז כמו שאת זוכרת שחולצה יפה זה רק סובייקטיבי, אז גם שתגידי, היא אמא שלי זה סובייקטיבי. אולי לא אמא שלי, אולי אני אהיה אמא משוגעת. למה שהיא לא תהיה אמא שלי? אבל כאילו, את אומרת, אבל למה שהיא לא תהיה אמא שלי? מה פתאום אין את הכזה רעיון? אני אענה לך. למה את חושבת שהיא אמא שלך? היא אמא שלך? היא אומרת. אה, בגלל שהיא אומרת. כי אדם יש תמונות. איך את יודעת? אולי עבדו עלייך, אולי עבדו עלייך, אולי עבדו עלייך, אולי עבדו עלייך. רגע, סליחה, סליחה, דרך אגב, שאמא שלך, כשאת פוגשת את אמא שלך ברחוב, את אומרת לה, תציגי לי מסמכים, איפה תמונות. וגם איך את יודעת שילדה אותך? איך את יודעת אותך? ככה ילדה אותך? ילדה מישהי אחרת, לא אותך, לא קשור אלייך. אה? ואיך את יודעת שזה אותך? אולי זאת לא את? אני לא יודעת מה אני. מה? אם היה לי קדם לידה, זה היה... אבל מי אמר שזה את? איפה היית אתמול? בואי אפשר לשאול בלי הזיכרון. איפה היית אתמול? נכון, איפה היית אתמול? לא, עם הזיכרון, איך אתה יודע שהוא מחויב. איפה היית אתמול? בבית. בבית, איך אתה יודעת שהיית בבית? מאיפה באת לפה היום? מאיפה באת לפה? את בטוחה שאת באת בבית? כן, מה זה שם? איך את יודעת? איך את יודעת? זוכרת. מי אמר לך שזה בטוחה, וזיכרון הזה מחויב שהוא נכון? אבל זיכרון מלווה בחוויה של האני. אבל מי אמר לך שהזיכרון הזה נכון? אולי הוא לא נכון, אולי את מדמיינת. אין דוגמה, אחד שנכנס לחלום, פתאום הוא חושב שהוא כבר הגיע, הוא... נגיד שאת נרדמת, את זוכרת שאת בסין. מה את זוכרת שאת בסין? את לפני 5 דקות היית ברמת גן, איזה סין? אבל את זוכרת שאת בסין. אבל אני מבדילה בין חלום למציאות. כשאת בחלום, את יודעת שאת בחלום? לא, כשאני קמה, אני יודעת שזה היה חלום. כשאת קמה, דני, זה מה שאני טוען. שתתעוררי. למה אני עושה את ההבדלה? למה אני עושה את ההבדלה הזאת? תראי, כרגע את יכולה לדעת שאת... אולי את כרגע בחלום, את לא יודעת שאת בחלום. את יודעת? מעניין.
בסדר, זה לא... פעם ראשונה שאני שומעת את השאלה. נו, אז מה התשובה? אני אבל מחכה לתשובה, עוד לא מצאתי לתשובה. מה התשובה? תשובה, אין לי מושג אם אני חלום או במציאות, אבל כרגע אני רואה מולי קיר, אני מתופל לפי הקיר, אבל אני לא בטוחה שהוא באמת קיים, אולי הוא לא קיים, אולי אני רק חולמת עכשיו. יפה, אבל המודעות הזאת אין לך אותה עדיין. כשאת רואה קיר, את אומרת זה קיר, את לא אומרת אני רק כרגע חושבת שיש קיר. כן, כי... דוגמה, אתן לך דוגמה. בהפסקה דיברתי מישהו עכשיו, דיברת בטלפון? כן. את בטוחה שדיברת בטלפון עם הבן אדם? כן. למי דיברת? כן. אתה יכולה להוכיח שדיברת איתה? אה, אפשר להתקשר. לא, זה שהיא אולי משקרת, אולי משקרת. אולי אין לך מוסף. אולי משקרת. אולי המספר הזה נמצא במסיבה אחרת. אולי בעבור שאתה לך אותו עכשיו, אולי היא עכשיו מסיים את זה. אולי יש את הקלה בטלפון. אה? נגיד המטריקס, פורמטריקס. לא מטריקס, את לא יכולה להיות פתוחה. הם נתנו סיפור כיסוי מעולה, כאילו, למה המציאות שלנו בכלל לא קיימת. לא, היא קיימת. לא משנה, בסדר. יותר מזה, ראית סרט התחלה? יש מלא סרטים כאלה. מה יש בסרט? עם החלומות. בחלומות. בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, יש שכבות, כאילו, של עומקים, של... ושאתה פעם לא יודעת את זה, שאתה בחלום, כי אתה פתאום מוצא את עצמך במקום מסוים. ואתה באמת שואל את עצמך, רגע, איך הגעתי לכאן? עכשיו גם יכול להיות, באמת, תחשבי מבחינת זיכרון, שיש סיפורים, נרטיבים, לדוגמה, במשפחה, שכל מיני מספרים, ואתה באיזשהו שם חושב שזה באמת הזיכרון שלך, וזה לא בטוח. יכול להיות שזה סיפור שפשוט... הוא לדוגמה אברהם, יש לו משפחה מורחבת, והוא זוכר שהיה מתן תורה, הוא אומר, אני הייתי שם. אבל זה בגלל שהמשפחה מורחבת סיפרה את זה. אוקיי, בכל מקרה, ואת נגיד יש לך משפחה מורחבת, ואין לך סיפור אחר, הסיפור שאומר שמי שיש לו כסף, נגיד הוא מאושר, זה גם סיפור משפחתי. אם היו מספרים לך שמי שיש לו כסף הוא עצור, אז הייתי אומר, לא, אני רואה שהוא עצור. אמרו לך שמאושר, את רואה שמאושר, כי יכול, אם היו אומרים לך, תקשיבי, מי שיש לו, ככל שיש לו יותר כסף הוא יותר עצור, האם הם יכולים להגיד, וואלה, אתה צודק? עשינו זה השכלה. הנה, הם רואים את ההוכחות. הנה, בקיבוץ ככה, חכים שתדע. באמת, בקיבוץ, הרבה מהחברים שלי מהקיבוץ, יש להם, יש את הסיפור הזה של הכסף משחית אנשים, שזה מרתק, זה פשוט מרתק. אנשים שאחרי זה הם לא מבינים למה הם לא מצליחים. חלק מהם, כן? הם לא מצליחים כלכלית מסיבה אחרת, כי הם לא נצמדים לאמת של עצמם. אם כסף משחית, למה יש לכם כסף? כל הלילה, כל הכסף תזרוק, כל מי שמחזיק את הכסף תגיד. זה הבעיה, אבל אז הם בוחרים. אין להם שום כסף. אנחנו רואים שיצרים להם כסף, ואז הם גם בוחרים. אין להם שום כסף. אין להם שום כסף. אין להם שום כסף. אין להם שום כסף. יש צעד. אה, אז הדבר הבא, אתה יודעת למה מצליח? כי אתה מושחת, הכסף משחית יותר. אתה מושחת על הסוף. רגע, מה אני פותר? לאיפה אני לוקח את זה? כן, מה אתה עושה? אתה מחליף לנו תבנית בתבנית. אני לא מחליף שום תבנית. עכשיו אנחנו באים מתוך החלטות שאני רואה איזה תמונה. קודם ככה גדלתי, ככה התבנית שהרגילו אותי, קיבלתי, אני מבין. אתה בא ואומר, יכול להיות שזה חלום, יכול להיות שזה לא זה. אוקיי, אני מקבל את מה שאתה אומר. יכול להיות שחיפו אותך אחרת והשתגעת לפני שנייה, גם יכול להיות. ועל זה אני מדבר עכשיו. אוקיי. ועצם העובדה שמה שאתה מנסה להגנות לי של כן ולא, זה להחליף משהו מוצר במוצר, אז מה בדיוק? אז למה לקבל את זה ולא להישאר ממה שגיבלו אותי? שאלה קשה. לא, עכשיו אתה שואל, למה להאמין למה שאני אומר? לא, למה להחליף? כן, למה להגיד דבר הזה משנה? זה לא להחליף, הוא שובר במסגרת, הוא לא נכון. כן, הוא שובר במסגרת והכנסת מסגרת חדשה. אני נתתי לך, אני נותן לך, אני אומר לך כזה דבר. לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, נגיד אומרים לך, אחותך הולכת למות, נניח. דוגמה, נגיד אומרים לך כזה דבר. אפשר לשמוע. נגיד אומרים לך, אחותך הולכת למות. עכשיו אומרים לך, תקשיב, אחותך הולכת למות, אתה צריך להציל אותה. נגיד, עכשיו, זה שהיא הולכת למות, זו עובדה. זה שאתה צריך להציל אותה, זה פירוש. זאת אומרת, האם אני צריך להציל אותה, אולי לא צריך להציל אותה, אולי יותר טוב שתמות. לך תדע. אוקיי, רגע, אבל הבן אדם מטיל ספק בפירושים, הוא לא מטיל ספק בעובדות. הוא אומר, תראה, זה שהיא יכולה, זה בטוח. עכשיו השאלה רק אם זה טוב שהיא יכולה או רע שהיא יכולה, או לא משנה שהיא יכולה. ומה שעשית איתו... אבל יש דברים שאתה לא מטיל ספק, אתה אומר, זה שהיא יכולה, זה ודאי. לא, עכשיו השאלה... זה לא ודאי. נכון.
זה בדיוק מה שאני אומר. אז היא לא ודאי שהיא חולה. אולי בכלל בריאה היא עובדת עליך, אולי מנסים לעשות לך מניפולציה. נכון, נכון. אז הפרשנות שלה לעזור עם תחייה, אז גם לא עובדתי. נכון. אז איפה אתה רוצה להגיע? אני אסביר לך. אני רוצה להגיע לכזה מצב, שכשאומרים לך, אחותך החולה צריך לעזור לה, אז אתה זוכר. אוקיי, אתה מנתח. לעזור לה או לא זה פירוש, יכול להיות שצריך לעזור לה, יכול להיות שלא צריך לעזור לה. עכשיו אם אתה זוכר שלעזור לה ולא לעזור לה זה סובייקטיבי, אז אתה לוקח עוד צעד אחד אחורה, יכול להיות שהיא גם לא חולה, יכול להיות שגם אין קיר, יכול להיות שגם אני לא קיים, ויכול להיות שאני גם וגם ולא יודע שום דבר. כאילו אני אומר שאם אתה מטיל ספק בחיצוני, אם את תהיה ברמת מודעות כזאת, שכשאת רואה חולצה יפה, את באמת חווה את זה כסובייקטיבי בלבד, זה יביא אותך לדרגה הבאה של המודעות, שכשאת רואה קיר זה סובייקטיבי בלבד, וזה יביא אותך לדרגה הבאה של המודעות, שכשאת תחשבי שאת קיימת זה סובייקטיבי בלבד, ואז תראי שאת גם לא קיימת. זה דרגת מודעות. זה מודעות. קודם כל בן אדם, אני הכרתי מישהו שפעם היה לו נגיד דוגמה, נגיד שאחותך חולה. דוגמה, נניח. זה אמרת. לא, נניח, עכשיו נגיד לדוגמה, נגיד שבעבר, בואי נתן דוגמה, אחותו באמת חולה. באמת, ראית איזה עולם קטן רגע טוב, נכון? זה היה צירוף מקרים, איך ידעתי? במקרה, מישהו נחש לך. יפה, לא נתחש. עכשיו, עכשיו. למרות שמה שהיה איתו, זה הוכחה שאני מתקשר, כדי אפשר לדעתי איך קוראים ואיפה הוא גר הכל, בלי שהוא משהו. זה באיזה עזר מותר גם. שאני תשתים את הקשרים בפייסבוק. גם את שם המשקפיים. ואף פעם לא ראית אותו קודם, ואף פעם לא ראית אותו, והוא גם לא אמר שהוא צריך לבוא. אבל עכשיו קלטתי עליו, זה ראיתי, כתוב. טוב, עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב, בוא ניקח דוגמה נגיד ממנו, אוקיי? אז פעם כבר היה לו עוד מישהו במשפחה שהיה חולה, באותו דבר. עכשיו, בפעם הקודמת הוא חווה את האירועים בצורה אחת, והיום הוא חווה את האירועים בצורה אחרת. בפעם הקודמת הוא היה בתוך הדרמה, הוא חשב מחויב שאני אלחץ. והוא היה בתוך הסרט הזה של הלחץ וזה וזה וזה. עכשיו, הוא באותו סרט, אבל הוא חווה את זה אחרת. הוא חווה את הסרט כוודאי, אבל המייחס הוא נותן לסרט, הוא חווה את זה כיף שלו. אומר, אני לא חייב ללחץ, אני יכול ללחץ, אני יכול לא ללחץ, אני יכול אפילו לסרוח, להגיד, לא, יותר טוב. אפשר הכל. ואפשר לתחת את הצד אחד אחורה, ואפילו לא לקחת את הסיטואציה כוודאית, אלא לבדוק אפילו את הסיטואציה. בדיוק. אבל זה כבר נכנס לרמות יותר עמוקות, כי זה כבר להטיל ספק בחושים, להטיל ספק במידע, זה יותר פנימי. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו יודעים כמה חושים שלנו עם... בסדר, אני אומר נכון. אוקיי. ואני אומר, ברמת מודעות הבאה יותר, עכשיו נגיד לדוגמה, נגיד שאת מטילה ספק בחושים, אבל מה את בטוחה? שאת קיימת. את אומרת, תראי, אני לא יודעת אם יש שולחן או לא, אבל זה שאני קיים את זה בטוח. בצד אחורה עוד אחד. לא, מבינה, יותר ודאי שיש, יותר ודאי שאני קיים מאשר שיש שולחן. כן. זה שיש שולחן, לך תדע. אבל זה שאני קיים, זה בטוח. ואם אתה הולך לעוד רמת מודעות יותר עמוקה, רגע, מי אמר לי שאני קיים? המחשבה שאומרת שיש הבדל בין יש לאין. אם אתה מצליח להיכנס לרזולוציות האלה פנימה, ואתה מצליח להגיד, רגע, אולי אין הבדל בין יש לאין, בשנייה שחשבת אין הבדל בין יש לאין, נעלמת. כאילו כשאתה מסתכל על האין הבדל בין מה שיש למה שאין, אז אתה גם לא קיים. כאילו אתה קיים ולא קיים בו זמנית. אתה גם רק קיים וגם רק לא קיים. רגע, רק... יש רק שולחן, רק יש שולחן, רק אין שולחן, זה שווה, אין הבדל בין יש לאין? גם רק יש וגם רק אין, זה משפט שהוא לא נכון לוגית. משפט שהוא לא נכון מצד עצמו. כי אם זה גם רק יש וגם רק אין, ויש לא שווה אין, אז זה לא יכול להיות. אבל זה מה שאתה אומר. אבל שאני אומר, אף עוד בכלל הזמן. בסדר, אבל זה אומר גם אין הבדל בין יש לאין? כן, כי אין... לא, זה אומר שגם יש... לא, זה יותר מתוחכם. זה אומר שגם יש הבדל וגם אין הבדל. כי אם אני אומר גם רק יש וגם רק אין כקונטרה, אז גם אמרתי שזה קונטרה ויש הבדל, וגם אני אומר שזה גם... תראי, כשאני אומר רק יש או רק אין, אמרתי שזה לא אותו דבר. כשאני אומר גם רק יש וגם רק אין, אמרתי שזה כן אותו דבר. מבינה? כשאני אומר רק יש, אני בעצם אומר ולא אין. כשאני אומר רק אין, אני אומר ולא יש. אבל כשאני אומר גם רק אין וגם רק יש, זה לא יכול להיות. כי אם זה רק יש, זה לא אין. ואם זה רק אין, זה לא יש. אז יכול להיות שזה גם רק אין וגם רק יש. זה מה?
זה הבנו, זה לא מה שאמרת עכשיו. המשפט האחרון אמרת, כאילו, שזה גם... זה לא אומר שיש הבדל, זה אומר שגם רק יש... זה אומר שגם רק יש הבדל וגם רק אין הבדל. גם רק יש הבדל וגם רק אין הבדל. גם זה לא אוכל הבדל. גם רק יש הבדל ורק אין הבדל. עכשיו, מה אני בא לומר? עכשיו, איך מגיעים לכל הדבר הזה, לחוויה שאתה באמת יכול לחוות? אני רוצה לשאול את עצמך, זה מחויב או אפשרי? מחויב שזה יקרה? מחויב שזה ככה? אני בטוח שזה ככה? אולי זה לא ככה? ואז מתחיל להתמוסס אצלך האינפורמציות שבראש. פתאום המחשבה שאומרת, אני צריך לכעוס? רגע, מחויב שאני אכעס? אולי אני צריך לסמוח? אולי אני צריך לא לכעוס ולא לסמוח? אוקיי, לקחנו צעד אחורה. אחר כך אתה אומר, כן, אבל בטוח שהוא קילל אותי. אוקיי, אתה בטוח שהוא קילל אותך? אולי דמיינת, אולי לא שמעת. וואלה, אולי לא שמעתי. אוקיי, אבל בטוח שאני פה. אבל בטוח ששמעתי משהו. אולי לא שמעת כלום, אולי דמיינת ולא שמעת שום דבר. וואלה, אולי גם לא שמעתי שום דבר. אבל בטוח שאני פה. אולי אתה לא פה, אולי אני שם, אולי אתה גם לא שם. תקשיב, לא יודע מה אתה רוצה ממני, איך אתה עשייה? אולי אתה גם כאן וגם שם. אולי אתה בין מימדים ואתה גם כאן וגם שם. לא, לא, אולי אתה לא בין מימדים, ובאותו מימד אתה גם כאן וגם שם. כי להגיד אתה בין מימדי זה כבר הנחה. כאילו זה פחות, זה טוב, תראה, אני שני מימדים, אני גם פה גם שם, לא, לא. באותו מימד אתה גם פה וגם שם. סבכי את זה עוד יותר. לא, מה הדרך? להגיד, ביקום מקביל אני פה, באחד אני פה, באחד אני שם. זה היה כבר מימדי, זה יקום מקביל. מה שאת רוצה, מה שאת רוצה, אני רק אומר שזה על אותו יקום, צמחי את זה עוד יותר, תגיד, לא, לא, באותו מימד אתה גם פה וגם שם, גם רק פה וגם רק שם, לא חצי חצי. כן. נגיד, אתה יכול להוציא את היד מהדלת, ואז אתה אומר, אני גם רק בחדר וגם רק מחוץ לחדר. לא, סליחה, אני גם בחדר וגם מחוץ. לא, לא, אתה גם רק בחדר וגם רק מחוץ לחדר, איך יכול להיות? להיות בשתי נקודות, בו זמנית, זה הבן מימדי. לא, לא משנה, אני אמרתי חד ומדי, לא משנה, אותו דבר, אותו דבר. אתה הבנת? מה הבנת? אני הבנתי שכל דבר אני הופך את זה לסובייקטיבי, ואז אני מגיע למחשבה שהיא בסדר. סובייקטיבי בעוצמה מסוימת, כי תמיד אומר זה סובייקטיבי, אבל יש אובייקטיבי, יש עדיין אובייקטיבי. ואז אתה אובייקטיבי, אני הופך גם כאילו סובייקטיבי, ולך אחורה ואחורה ואחורה. ואז אני רואה שהכל למעשה סובייקטיבי. עד שאתה מגיע לאובייקטיבי, עד שאתה מגיע לאובייקטיבי הראשון, לעני, ואז מה האובייקטיבי שלו? שיש הבדל בין יש להם. העני נשען על החוויה האובייקטיבית במרכאות. כבר בא אני, לפני אני רוצה או אני יודע, כבר במילה אני עצמו. כן, יש הבדל בין יש להם, יש הבדל בין יש להם. בין אני ללא אני? כן. כן, כי אם אין הבדל בין אני ללא אני, אז מה זה? ומה רואה את זה? מה רואה את זה? מי שאתה חושב שאתה. מי שאתה חושב שאתה מסתכל אחורה, אז הוא אומר, אז הוא נהנה. כי הוא מסתכל, רגע, מאיפה באה המחשבה שאומרת אני? המקום שאומר שיש הבדל בין אני ללא אני. ואם הוא רואה את זה, והוא רואה שאין הבדל בין אני ללא אני, אז הוא נהנה. אז במקום הזה יש מחשבות. מה? אז יש משהו... בכל מקום יש מחשבות עד שהגעת לראשון. עד שהגעת לה אין הבדל בין אני ללא אני. אין הבדל בין יש להם, לא בין יש להם, אין הבדל בין יש להם. אבל בשביל לראות אני ולא אני, אני צריך משהו שרואה את זה, נכון? לא. כשאתה עדיין רואה את ההבדל, כשיש הבדל, אתה צריך לראות את ההבדל. כשאין הבדל, אתה גם לא צריך לראות את ההבדל. כלומר, כשיש הבדל, אז הוא שיש הבדל, מסתכל על האין הבדל, ואז הוא גם לא צריך לראות את זה יותר. זאת אומרת שמה שמקודם דיברנו, וקודם דבר שאלת אם מחויב או לא מחויב, ואמרת אם... יש פה שולחן, ובמקום להגיד יש שולחן, אתה נגיד, אני רואה שיש פה שולחן. כל פעם להכניס את זה עובר דרכי, זה מחשבה, זה הדרך להפוך את זה סוגי. כמו אצלו. זה לא התורה ניתנה על ידי אלוהים, זה אני חושב שהתורה ניתנה על ידי אלוהים. זה לא התורה האלוהית היא אמת, זה אני חושב שהתורה ניתנה על ידי אלוהים, פלוס אני חושב שאלוהים לא טועה, פלוס אני חושב שהוא לא מטעה אותי, פלוס אני... אז אתה כאילו שאתה רואה את המחשבה, אתה רואה את כל מה שיש לפניה, אתה רואה את ההנחות יסוד של אלה שיש. זה הכל עובר דרך אני חושב. לא, אבל אני מביא לך גם את המדרגים. כי לדוגמה, זה שיש שולחן, זה אחד, אבל זה שיש השם, זה עוצמה יותר חזקה. לא, ברור שהכל זה סובייקטיבי. אני אומר שגם בסובייקטיבי עצמו יש עוצמות. יש סובייקטיבי שאני בטוח בו ב-99%, שאו שיש או שאין, ואין סובייקטיבי שאני בטוח בו פחות, שאומר שיש, או שאומר שיש. כאילו גם בסובייקטיב עצמו, גם בו יש, נגיד, יש פה שולחן, נגיד, השולחן הזה יפה. כמה משפטים יש מאחורי השולחן הזה יפה? או שיש שולחן או שאין שולחן, או שהוא יפה או שהוא לא יפה, וגם יש שולחן וגם הוא יפה. כן.
זאת אומרת, שחד לפני כל עד שאומר שזה הנכון של דודו. לא, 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 לא. אני... לא, לא. לא קשור. כי אני זה... לא, בוא נדבר על, על, על יש שולחן יפה. יש שולחן יפה. אוקיי? אתה אומר או שיש או שאין שולחן. כן, בוא נדבר רק על זה, עזוב אותי בעלי השולחן. ואז אתה אומר לי יש שולחן. ואז אומר לך... יש השולחן שיש יפה. כן, עכשיו רגע, עכשיו, לאנשים יותר קל להבין שהמילה יפה היא סובייקטיבית, מאשר להבין שהמילה שולחן היא סובייקטיבית, מאשר להבין שאו שיש או שאין זה סובייקטיבי. אז אם בן אדם לא מבין שיפה זה סובייקטיבי, איך הוא יבין שהשולחן זה סובייקטיבי? איך הוא יבין שאו שיש או שאין זה סובייקטיבי? אז קודם כל תבין שזה שאתה חושב שהוא יפה, זה אתה כרגע חושב שהוא יפה. יכול להיות מחר תחשוב שהוא מכוער. אתה מדבר על רמת הממשות, משהו. כן. רק עכשיו, כשאתה אומר יפה, שאתה חווה את זה כסובייקטיבי. ואז אחר כך, אם אתה באמת ברמת מודעות, שכשאתה אומר השולחן יפה, אתה חווה סובייקטיבי, אז אחר כך גם כשאתה אומר שולחן זה סובייקטיבי, וגם כשאתה אומר יש שולחן זה סובייקטיבי, יש ולא אין זה סובייקטיבי, כשאתה אומר אולי, אולי בכלל יש ואין. ואז זה מביא אותך ללא יודע כלום, מתוך הלא יודע כלום, עכשיו אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אז קצת יש פה פרדוקס, מכיוון שבהתחלה אמרת, שאני שואל מחויב ואפשרי, אני בודק כמה אני נמצא לעומת הכלום. לא, אתה עוד לא יודע מה הכלום. אני מסביר לך בכלום. לא, כמה אני קרוב לכלום. לא. יש שני תהליכים. יש מה קורה בתת מודע ויש מה קורה במודע. במודע אתה לא יודע כמה אתה קרוב לכלום, כי אם אתה יודע מה הכלום אתה לא צריך לבדוק. אוקיי? מסביר, אתה לא באמת, אני מסביר לך בפשיטות. אתה לוקח דבר, אתה עומד בחלום לאהבה, וואלה, אני חייב את זה. אתה באמת חייב את זה? אולי אתה רק רוצה את זה. תמיד, תתחיל את הדברים שאתה בטוח, רגע, רגע, קח פרספקטיבה נכונה, זה לא אלוהים, יש אלוהים אחד, יש אלוהים לפני האלוהים. יש משהו מקיף אותו, יש משהו, קודם כל יש את האחד, ומתוכו אני חייב, אני לא חייב, אני רוצה, אני לא רוצה. תסתכל על זה מבחוץ. בדברים הקטנים, ביום יום, ביום יום, אני חייב להגיע הביתה עד השעה 7. אולי לא, אולי אתה יכול להיות 7-5. למה דווקא 7? מה נתפסת על 7? תביא לדוגמה, אני חייב לסיים את הפרויקט הזה, אולי לא, אולי אני יכול לסיים רק 30% ממנו וגם יהיה בסדר, מי יהיה מחייץ את כל הפרויקט? הדברים האלה, הדברים הקטנים קודם כל. אז באחד הזה שאתה מדבר עליו, זה לאובייקטיבי או סובייקטיבי? דוגמה, אני חייבת שיקבלו אותי פה לעבודה, אולי לא. אולי לא, אולי את לא חייבת שיקבלו אותך לעבודה, אולי יותר טוב שיזרקו אותך משם כי יש מקום אחר יותר טוב. אפילו סתם, אפילו דברים כאלה פשוטים. תבין עכשיו, בן אדם שיש לו קצת מודעות, שהוא אומר, אני חייב להתקבל, הוא בעצם מבין, אני כרגע מסתכל על היתרונות בזה שאני אתקבל, ואני חושב שאני רוצה אותם, ולכן אני חושב שאני חייב. אוקיי, זו מודעות בסיסית. אחר כך מודעות יותר גדולה, אני בכלל חושב שיש עבודה, אני חושב שזה עבודה, אני חושב שזה טוב. עד שאתה מגיע לכלום הראשון בשרשרת. הבנו? הבנו, אז אתה אומר שאני מבין מבחינה אובייקטיבית שהכל סובייקטיבי? נניח. אתה לא נותן לי להתלחס בשום דבר, אבל לא. אז רגע, אתה יודע את הסובייקטיבי או אובייקטיבי, מה שאתה אומר? כן, רגע, ואת זה אתה אומר בצורה אובייקטיבית או סובייקטיבית? אמרת, אני לא נותן לך בשום דבר. מה, בזה אתה בטוח? לא, אני שאלתי שאלה, אני לא אמרתי. בשאלה שלך אתה בטוח? מה השאלה שלך? השאלה היא בטוחה, בשאלה אני בטוח. אז הנה, אז נתתי לך, אני בטוח משהו. אתה בטוח בשאלה. בשאלה אני בטוח. אז הנה, אז אתה בטוח. אל תביא לנו בסיסמאות האלה, אז מה אם היא הייתה? אולי היא הייתה ואתה לא בטוח. אני חשי. טוב, סיימת את הנושא? נניח. איך המבנה הזה בצליבי? איך המבנה הזה בצליבי בתפיסה האמונית שלו? בתפיסה האמונית, לדוגמה, נגיד, אתה קם בבוקר, אני עכשיו הולך להתפלל לאלוהים. דוגמה. אז יש, אני הולך להתפלל לאלוהים, ויש, אני חושב שאני מתפלל לאלוהים, ויכול להיות שזה לא אלוהים. יש אלוהים הוא טוב, ויש אני חושב שאלוהים הוא טוב. יש אלוהים נתן את התורה, ויש אני חושב שאלוהים נתן את התורה. יש זאת אקסיומה, ויש אני חושב שזאת אקסיומה. זה כמו נגיד הרב אומר לך, זאת אקסיומה. עכשיו, הוא אומר שזאת אקסיומה. תבין, לתת פרופורציה, זה לא אקסיומה, זה הוא אומר שזאת אקסיומה. נגיד, אבל אלוהים נתן את התורה. לא, לא. היה משהו שאנשים פרשו שזה אלוהים שנתן את התורה. תגיד, אני, סיפרו לי שאלוהים נתן. אתה לא רואה, אתה ראית שהוא נתן? סיפרו לי, זה לא הוא נתן. עכשיו, גם אם הוא נגיד מדבר, דוגמה, נגיד אלוהים, נגיד עכשיו מישהו אומר, אני אלוהים שמדבר, דוגמה. זה לא אלוהים שמדבר, זה אני שומע צלילים שאומרים לי שזה אלוהים.
אבל אולי הצלילים האלה לא מחויבים, אולי זה מקור חיצוני, אולי זה חייזרים, אולי זה חוצנים. אז אני חושב עולם סובייקטיבי, אז מה עליו? יצא שאני חי במושגים סובייקטיביים אחוז. נכון. אפילו שאתה אומר שאתה קיים זה סובייקטיבי, אולי אתה לא קיים. אז מה הרווחת מזה? מה הרווחת? אני אסביר לך מה הרווחת. אז מה יצא לי מזה? אז מה עשינו בזה? אני אסביר לך. כאילו, מה באמת? אני אסביר לך. כשאתה מגיע, אם אתה פעם אחת תרגיש שהכל סובייקטיבי, זה בעצם יגרום לך לדעת לראות את אלוהים. אלוהים הוא סובייקטיבי או אובייקטיבי? אובייקטיבי, יפה. עכשיו, יפה, קלט. הוא אמר, לפי מה שאני תופס עכשיו, קלט, הנה, אתה רואה? מפגש אחד, תראה מה קרה. מעמד הר סיני. היית פעם אחת ראית את אלוהים, עכשיו אתה לא יכול לשקע אותי, עכשיו תסתכל. זה הדלקים. עכשיו תקשיב. אם בן אדם, אני אומר לך שאתה יכול לראות את אלוהים. אני אסביר לך איך אלוהים נראה. אני אגיד לך גם איך הוא נראה. אלוהים אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף. ולכן, כל פעם שאתה מסתכל על גוף, אתה לא רואה את אלוהים. עוד פעם, אלוהים, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. עכשיו, ולכן, כל פעם שאתה מסתכל על משהו שיש לו גוף, זה לא אלוהים. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שכל דבר שאתה מסתכל עליו, שיש לו גוף, יש לו גבול, הוא לא אלוהים. נגיד שאתה שומע מישהו שאומר לך, אני אלוהים, יש איזה גבול. אומר, לא אומר, בזמן, במקום, זה לא אלוהים. עכשיו, אם אתה, כל דבר הופך לסובייקטיבי, אז אתה בסוף תגיע למצב שאתה כבר לא תדע כלום. כי אם הכל סובייקטיבי, אז אני לא יודע מה אני מרגיש, ואני לא יודע מה אני רוצה, ואני לא יודע שום דבר, ואז שאתה לא תדע שום דבר, מה יקרה לך? אתה בעצם תדע שום דבר, אתה כאילו תראה את האלוהים, תראה את הכלום. אתה תראה את המחויב הראשון, אתה תראה את מי שברא את העולם, את המקום שבו עוד אין הגדרות. העולם נברא יש מאין. עכשיו, כדי לראות את אלוהים, אתה בעצם צריך לראות את האין. לראות יש מאין, בעצם לראות את האין. עכשיו, איך אתה יכול לראות את האין, אם אתה לא מסתכל על היש? זאת אומרת, את זה יש מתוך אין. כי כל מה שיש זה מתוך מקום של כלום. עכשיו, אתה אומר, מי אני? אם אני אומר, אני רוצה לראות מי אני, אני זה כלום שנוצר ממנו משהו. עכשיו, איך אתה יכול לראות מי אתה? על ידי שאתה אומר, זה סובייקטיבי, לא אובייקטיבי, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני. כאילו, סובייקטיבי, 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 סובייקטיבי. בסוף זה משאיר אותך בלי כלום. ואז שזה משאיר אותך בלי כלום, בעצם מה הפכת להיות? אלוהים, יפה מאוד. הנה, ואז הפכת להיות אין, ואז אם הפכת להיות אין, אז אתה אלוהים. אתה הבנת את זה? מה, הבנת את זה? תסביר. ואז אתה תוכל להגיד, לא רק אני פגשתי את אלוהים, תגיד, הסתכלתי במראה וראיתי את אלוהים. אתה מבין? אבל למה הכלום זה אלוהים? אלוהים הכוונה, מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה, הכוח שמניע את הכל. הכוח שמניע את הכל הוא מחוץ להכל. מחוץ להכל זה אומר שאין לו צורה. אין לו שום צורה מוגדרת. אם הוא מניע את האהבה ואת השנאה, אז הוא לא אהבה ולא שנאה. אם הוא מניע את הרוצה ואת הלא רוצה, אז הוא לא רוצה ולא לא רוצה. אם הוא מניע, את הדברים, אז הוא מחוץ לדברים. אז מה יש מחוץ לכל, הדברים? כלום. אז אם אתה במוח שלך, אתה יוצא מהדברים, אתה רואה את הכלום. אני לא יודע פעם, הסוג של המילה הכי מסוים, אתה לא מסתדר עם השם הכלום. מה, לא מסתדר עם הכלום? כי הכלום הזה תמיד... אפילו עם כלום אתה לא מסתדר. זה העיקר של הכלום. כי בכלום הזה יש בו את כל הפוטנציאל של היש. נו. אז איך אני יכול להגדיר כלום? אז רק סוג של הגדרה שלי שכלום זה כמו כלום. אין שום דבר. נו. אבל זה לא נכון. מה אתה יכול להגיד על הכלום?
כי בכלום יש את הפוטנציאל ליצור את היש. אז הוא כבר משהו. אתה בחור חכם. לא, אני לא בחור חכם, אבל אני דומה לחכם, אוקיי. תקשיב. אני חושב שאני... אמרת משהו נכון, ואני אומר לך שבספר באמת כתוב שבכלום האמיתי אפילו פוטנציאל אין. כי אם אתה אומר שיש בתוכו פוטנציאל אינסופי, זה כבר משהו. נכון. נכון, ושאני אומר כלום, הכוונה שאפילו פוטנציאל אין. נכון. לא רק ש... אני לא אומר יש בו פוטנציאל אינסופי. לא אמרת שום דבר עכשיו. מבחינתו, מבחינתו. אבל לקחת אותו פה, אתה עוד עובד לצד שני. כן, לא, אני אומר כאילו נער. מבחינתך, אני מסביר לך שכלום אמיתי, פירושו, שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין. אפילו את האופציה שיהיה מתוכו טוב ורע גם את זה אין. כי אם אתה אומר, יש בתוכו את האופציה, נגיד לדוגמה, נגיד אני אומר למישהו, אלוהים, לפני שהוא ברא את העולם, הוא יכל לברוא אותו? אם הוא יכל לברוא אותו, זה אומר שכבר היה שתי אופציות. אם היה שתי אופציות, זה לא ראשון. בראשון, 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 אפילו להגיד שהוא יכל, גם זה לא מדויק. בכל מקרה, באתי להגיד, זה עוד צעד אחד אחורה. אפילו להגיד שיש אופציה, גם להגיד שיש אופציה, זה נובע מהפרדה בין יש לב. כי יש דבר כזה, ויש דבר כזה, ועכשיו יש אופציה כזאת. גם בשביל ליצור אופציות, תסתכלו טוב, גם כדי ליצור אופציות, צריך הבדל בין יש לב. נגיד, יש אופציה שיש שולחן, ויש אופציה שלא יש שולחן. אפילו ברמת האופציה, זה מבוסס על זה שיש הבדל בין יש להם. כי אם אין הבדל בין יש להם, אז גם אין לנו שתי אופציות, גם אין לנו שתי אופציות. כי אין הבדל בין יש להם, אז מה שייך להגיד, יש אופציה כזאת, אופציה כזאת, אפילו הבדל אין. אפילו אופציות אין. איפה בא האופציה? מה המקום שחושב שיש הבדל בין יש להם? יש גם הבדל וגם אין הבדל. יפה, לא. אבל בשניהם יושבים ביחד. לא, מה פספס? את המילה רק. את אמרת גם יש הבדל, גם אין הבדל. את התכוונת להגיד גם יש, גם אין. היה גם רק התאבות על עצמו שזה הפוטנציאל. זה האפשרות. לא, אבל עכשיו היא הסתייגה במילה היה. לא, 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 לא. לא היה. גם רק כרגע. יש התאבות הרצון, וגם רק כרגע אין התאבות הרצון. מה זה התאבות הרצון? לא אכפת לי מה זה. מה זה משנה מה זה? זה לא משנה מה זה. למיכל לא משנה מה זה. העיקר שמעתי להיה, ועכשיו אחרת. אני רציתי לחבר אותו על אותו זמן, לא על היה ויש. רציתי לחבר אותו לאותו נקודה בציר הזמן. את הבנת את הנקודה? בהתחלה התברכת מהמילה רק, אחר כך אמר, טוב, אם רק, אז זה בזמן אחר. אמרתי לך, לא בזמן אחר, באותו זמן, באותו מקום, באותו מרחב, גם רק זה וגם רק ההפוך. שזה אי אפשר להבין. וככה זה. ואיך אפשר לראות את זה, איך אפשר לחוות את זה, איך אפשר... זה מעט זמן וזה, זה מעט זמן. בזמן הרי יש... אני רואה את זה כתהליך. לא, אבל זה לא תהליך, אבל זה לא תהליך. זה מה שאני אומרת. אוקיי. זה הכל בבת אחת. בו זמנית. בו זמנית. נכון. נכון. לא בשני... זה לא, בדיוק, זה לא, ואני רואה את זה עדיין כתהליך. אני עדיין רואה לפני, אחרי, שורש... כי בשכל, את לא יכולה לראות גם וגם בו זמנית. רבי נחמן אומר, אחד מהדברים שיש הבדל בין השכל של אלוהים לשכל של הבן אדם, שהבן אדם מבדיל בין בכוח לבפועל. מבדיל בין הפוטנציאל למימוש, מבדיל בין לפני לאחרי, אבל אצל אלוהים אין הבדל בלפני לאחרי. מה זה הבדל? אז רגע, אז יש, אז אם אין הבדל, אז יש עולם או אין עולם? אבל אין הבדל, אין הבדל בין לפני לאחרי. מה זה אומר? שאחרי זה כמו לפני ולפני זה כמו אחרי. ואיך אתה מגיע לזה? על ידי מה שדיברנו, שאתה מכיר מהדברים הקטנים, שעוברת לך מחשבה בראש, איזה יפה זה? רגע, רגע, זה יפה? או אני חושבת שזה יפה? מהדברים הכי בסיסיים. דוגמה, אני חייבת לקנות את זה, את חייבת לקנות את זה. מהדברים הכי בסיסיים, הכי פשוטים. מדהים שהמחשבות שגרמו לי סבל, כשהתחלתי זה, אז דווקא המחשבות שגרמו לי סבל היה לי, זה היה אימון מאוד טוב בשבילי. ועכשיו, זה כאילו, יש לי תיקול הפוך. אני כל פעם נורא נורא מרגישה טוב, אני כל פעם צריכה להגיד לעצמי, רגע, אל תזדהי עם המחשבות האלה. רגע, את צריכה, את צריכה? לא. אולי, אולי כן. אולי משנה, הרעיון הוא, בסדר. הבנו. אפשר איזה שאלה? כן. עכשיו, יש מצב שזה אפשרי, אבל יש לי העדפה. נכון. איפה נכנס ה... אני לא אמרתי שלא. גם לי יש העדפה, יש לי העדפה לדבר איתך עכשיו.
אבל השאלה מאיזה מקום אני מסתכל על זה, במקום של 100% שזה נכון, או במקום של לך תדע, לך תדע אם אני מדבר איתך בכלל, אולי אני לא מדבר איתך, אולי אני לא מדבר בכלל. אתה יודע משהו? מה אתה יודע? אתה יודע משהו? תגיד לי. אתה יודע? מה? מה אתה יודע? הוא לא... מה שלא נראה לי הקודם? טוב.